מתי אני מבין את גודל האירוע? באזור השעה 8:30 בבוקר, פחות או יותר, שאני מבין את... את כמויות הערבית שאני שומע מסביבי. איפה הייתם באותו זמן? צורות של קלאצ'ים. אני חושב בשעה הזאת היינו מתחת לרכב כבר, או כמה דקות לפני זה, כן. רגע, בעצם הייתם במסיבה, ואז מה, איך, איך, אתם היו, היה את הירי הרקטי, ואז איך התפניתם משם? התחילה ירי הרקטי, לא התרגשנו יותר מדי, כי אנחנו מבינים שזאת השגרה בדרום, גם הפלי לא התרגשה יותר מדי. הלכנו לכיוון האוטו, קיפלנו את כל הציוד, ואמרנו איך שהירותים מפסיקים, אנחנו פשוט נוסעים הביתה. תחשבו שפסטיבל של 4,000 איש בורח בבת אחת לכל מקום. התחיל צוואר בקבוק, ניסיתי לעקוף כמה שאני יכול, ואז שוטר מגיע לקטנוע וצועק, יורים מצפון, מהכיוון שאליו אנחנו נוסעים. תפרססו ותיסעו דרומה, יש עוד דרך. פרססנו, נסעתי כמו משוגע, אני נוסע קילומטר, קילומטר וחצי, עד שילדה בלונדינית חמודה רצה על הכביש, כל הפרצוף שלה מכוסה בדם, והיא צועקת שיורים עליה מאחורה, מכיוון דרום, לברוח לצד השני. זאת אומרת שיש מחבלים גם מצפון וגם מדרום. עצרנו את הרכב באמצע, פשוט כולם פרקו מהרכב והתחילו לרוץ בבת אחת. רצנו ביחד לאותו מקום, פחות או יותר. מקום כזה די מרכזי שקשור למסיבה עם קונטיינרים ומגב ומשטרה קצת. לא מגב, סליחה, צוות הבטחה של המסיבה. שם היינו ביחד, כולם היו קצת בהלם. ואז לשם הגיע צרור של אמין קלאץ'. פגע לידינו בקונטיינר, ואז פשוט כל אחד ברח לכיוון אחר. מהרגע הזה אני מפל ואילי. וגם חברה הכי טובה שלי ושל מפל, שהייתה איתנו בכל הסיוט הזה. התחלנו לרוץ במשך קילומטר, קילומטר וחצי, לא זוכר בדיוק, עד שנזרק רימון עליי ועל מפל. אני כמעט בטוח שזה רימון, לא נראה לי זה RPG או משהו. עפנו מהעדף, ואז הבנתי שאנחנו כבר מוקפים 360, עוד שנייה 360 מעלות, ו... טוב, יאללה, להתפקס, איך אנחנו שורדים את הדבר הזה. ואני לא לבד בסיפור הזה, אהבת חיה איתי, והחברה הכי טובה שלנו. וראיתי שתי מכוניות, אחת גדולה, אחת קטנה. אמרתי למפל להיכנס מתחת לרכב הגדול, לאילי מתחת לרכב הקטן. אני נכנסתי ליד מפלי, ועשיתי להם שיחה אחרונה, מהירה, קצרה. בנות, אנחנו מוקפים. בואו נעשה רגע נשימות. אנחנו רוצים עכשיו לשחק אותה פני מתים, לא לדבר, לא לזוז, אם אפשר טלפונים על שקט, מגיעים לפה כל רגע. הבנות הבינו את זה, מפלי הסתכלה עליי, היא הייתה עם הפנים אליי, עשינו קצת נשימות כדי להירגע, אז שהתחיל השקט המפחיד, הכי מפחיד בחיינו, אמרתי להם בנות, מתחילים. ואז מפלי מסתכלת עליי, היא הייתה עם הפרצוף אליי. באמת, הכי נינוחה שיש בעולם, יפה יותר מתמיד. היא אומרת לי, אני אוהבת אותך, רואי. עוצם את העיניים. ואז מתחיל הבלגן. שמעתי את המחבלים מתקרבים לכיוון שלנו. אני כבר לפני שהבנתי לאיזה כיוון הם באים, ניסיתי לכסות עם הגוף שלי את מפל. רק שלא יקרה לה כלום. ואז אחד מהם צועק סיירה סיירה, מתכופף אלינו. מפל עם הפרצוף למטה, אני עם הפרצוף אליה, עם עיניים סגורות. הוא מדבר אליי, הוא מתקרב אליי עם הראש, אני לא רואה אבל אני שומע ואני מבין לפי המרחק. הוא זורק עליי איזה אבן, לוודא שאני בחיים, אני לא זז. ואז הוא יורק כדור בי, כדור במפל, כדור באילי.
תוך כדי ששאר חברים שלו עולים מעל הרכב שאני ומפל נמצאים מתחתיו, מנסים להניע אותו, תוך כדי מגיעים עוד טנדרים, אני שומע שירים בערבית, אני מבין שהם ניצחו, כאילו אין פה משהו אחר. זה לא הגיוני שיש פה עשרות מחבלים בעוטף מסביבי, יש שקט צהלי, אין מסוק, אין טנק. 0% תקווה. הם מתקדמים צפונה, רק שהיה שקט פתחתי את העיניים בפעם הראשונה לוודא מה קרה לבנות בעצם. אני רואה שמפל היא ללא הכרה. אני רואה איפה חדר הכדור, כמה דם יצא. אני מנסה להעיר אותה. אותו דבר לגבי אילי שהייתה ברכב השני, אני צועק לה כמה שאני יכול בשקט, אני זורק עליה איזה משהו כי אני לא יכול לזוז סנטימטר, כי אני מפחד שרואים אותי מכל מקום. אני מבין שהם לא איתי. בוכה, משתולל, משתגע, מנסה להתאפס, מבין שזה לא הזמן להתפרק, מנסה לאסוף את עצמי, ונכנס לאיזה מוד הישרדותי. מנתק את הרגש ומתחיל לדבר עם ירדן, אח של מפל, שכבר דיברנו איתו ושלחנו לו מיקום. אני מסביר לו את התמונה עד כמה שאני יכול, אני לא רוצה גם לרסק אותו, אבל אני לא יכול לשקר לו. לאחר חצי שעה 40 דקות של, לא בדיוק שקט, אבל יש ירי מכל מקום, שקט ברדיוס של ה-100 מטר שלי, מגיעים עוד צוות של מחבלים מצפון, מוודאים שאותו דבר, צועקים סיירה סיירה, מוודאים שאנחנו באמת מתים, זורקים על האבן, ויורים עוד כדור רק בי. אני עדיין בהכרה, אני יוצא מעיניים, אני רוצה שיחשבו שאני מת. גם כמה דקות לפני שהם הגיעו, רציתי לוודא איתם שהם יחשבו שאני מת. אז פשוט לקחתי את כל הדם של מפלי ומרחתי על הגב שלי באזור הירי כדי שזה ייראה אמין ושמה שנקרא נהיה מקרה אבוד, שלא ינסו אפילו לשלוף אותי ולחטוף אותי, כי גם על המקרים האלה חשבתי. היה לי כל כך הרבה זמן בראש שחשבתי על כל התרחישים האפשריים. אחרי כמה דקות הם המשיכו צפונה, הם נעלמו. אני מנסה שוב להעיר את מפלי, אילי, שתי הבנות, 99% כבר לא איתי, השעה 11 כבר, אין מסוק, אין טנק, אני בטוח שאני נשאר פה, אני בטוח שאני מת, שאני בשבי, והכדור השני פגע במחל דלק של הרכב, שאני ומפל הסתתרנו מתחתיו, כל המחל דלק התרוקן עלינו. אני חשבתי שבהתחלה זה היה במכוון, שזה כמו בסרטים, שיטה כזאת שאתה מפוצץ את המחל ואז מפוצץ את האוטו. ובמשך כמה שעות כל המחל דלק התרוקן עליי ועל מפל, בזמן שכל המסביב מתלקח. הם עברו אוטו-אוטו והם פשוט וידו הריגה בכל מי שבאוטו. אני ראיתי את זה בעיניים שלי, הם פשוט חוררו את כל מי שהיה באוטו. הם היו כמויות אדירות של מחבלים. אני בעיניים ובאוזניים שלי ראיתי ושמעתי לפחות 70-80 מחבלים, וזה רק מסביבי. לא רוצה לחשוב כמה היה ברצועה, אנחנו מתחילים להבין את התמונה. ב-12:30 בצהריים, עד שאני שומע חוליה של צהל עושה תרגיל בעברית, זאת הפעם הראשונה שנשמתי באמת. כמה דקות לאחר מכן מגיע מולי חייל סיירת ועוד שוטר. אני מוציא את היד מתחת למסעית, אני זוחל אליהם. הם חושבים שאני מחבל בהתחלה, ישר מכוונים עליי נשק, תזדהה, תעצור. אני מזדהה, רואי שלב, כפר יונה, 28, עם שני כדורים בגב, בואו תעזרו לי, אני לא יכול לקום. הם מבקשים שאני אזחל אליהם, כי אני לא יכול ללכת, לא יכול לקום, כי יש פה עדיין מחבלים. שטח עדיין לא נקי. איך שאני מגיע אליהם בסחילה, 60-70 מטר. הם בוחרים אותי, אני אומר להם, עזבו אותי, אני בסדר, תלכו לבנות, תגישו להם עזרה ראשונה, מפלי נורתה, היא ללא. היא ללא הכרה, היא מדממת. לכו תצילו אותה עכשיו בבקשה. משתיגו אותי מהר מאוד. אמרו לי שזה שטח מלחמה. שאין זמן עכשיו לטפל בפצועים, והם אחרי זה יחזרו אליי, לא לזוז, וישאר פה. והם פשוט נעלמו.
שרתי שם, סליחה, זחלתי חזרה למפל, לוודא שוב שהיא... מה הסיכוי, מה קורה. אני מבין שהיא ואילי כבר לא איתי, יוסף ציוד אחרון, יוסף את הפלאפון של מפל, מוציא את הראש מכל המחל דלק, מכל השלולית דלק, מסדר אותה קצת, שהיא תהיה יפה. חוזר לנקודה שהחיילים השאירו אותי שם. שם אני שולח תמונה פעם ראשונה למשפחה, לחברים, שידעו שאני בסדר, כי לא הפסיקו לחייג אליי, וכמובן, משבע בבוקר עד 12:30 בצהריים, שימו לב את גודל ההפקרות והמחדל. 7:30 בבוקר מחבל במסיבה, 12:30 בצהריים, אני עדיין מחכה לצהל. אני לא מדבר על, על המודיעין ועל ההתראות שהיו לילה לפני. אני מדבר על התראות שהיו בבוקר בזמן אמת. 4,000 איש מתקשרים לכל העולם, חצי מדינה אם לא יותר יודעת מזה כבר, ואין אף תגובה, אין מסוק, אין צבא, אין טנק, אין כלום. במשך 5 פאקינג שעות. הטנק היחידי שראינו, ומפל צילמה אותו ב-8:30 בבוקר, היא צילמה, עוד היינו בהכרה, היא צילמה אותו בפלאפון שלה. בדיעבד זה היה טנק של מחבלים. אנחנו עוד שנייה יצאנו אליו כדי לבקש עזרה. מפל רצה שנצא לטנק הזה, כי ראתה את צהל ופחדנו ורצינו עזרה כמובן, ואמרתי למפל, עוד קצת, טנק פה, צהל פה, כל החירניקים וכל הכוחות אחריו. עוד קצת, בבקשה. חיכינו קצת, הטנק עבר, עברו השעות, הבנו אחרי זה, יום אחרי זה, אחרי שירדן אח שלה שלח לי את התמונה של הטנק, הבנו שזה לא היה צהל, לא הגיוני שצהל יגיע ב-8:30, טנק צהל יהיה ב-8:30 בבוקר, וארבע שעות לאחר מכן יהיה שקט. אני לא רוצה לדבר עכשיו על ההפקרות והמחדל וכל הכעסים והשאלות שיש לי, כי זה לא הזמן. אנחנו נמצאים במלחמה עכשיו, אחים שלי, אחים שלנו נלחמים, בצפון, בדרום וביהודה ושומרון. אני מתפלל עליהם כל יום, בטוח שמפל היא מלמעלה מתפללת עליהם כל יום. כמה שפחות הרוגים, כמה שפחות פצועים. זה המצב, זאת התמונה, זאת המציאות החדשה שנקלענו אליה. תפסו אותנו עם המכנסיים למטה, בלשון המעטה. קיבלנו את המכה הכי חזקה שיש בתחילת הלחימה, ואנחנו צריכים להאריך ללחימה ארוכה, וזה קשה. זהו, רסקין, מה אני אגיד לך? תגיד, רואי, יש משהו, אתה יודע, זה... לפעמים פה אנחנו לא נשמעים מהסיפור הנוראי הזה ומה שעברת ועברתם. יש משהו, להגיד מנחם, כי זה לא באמת מנחם, שבשעות או ברגעים האחרונים שלה היא הייתה מחובקת על ידך, אמרת לה את המילים היפות, אני יודע, הייתי בשבעה ושמעתי שלחשת לה באוזן כמה אתה אוהב אותה, שעזבה את העולם כשהיא הייתה לפחות מהאיש הכי קרוב אליה. מחובקת ואהובה. כן, זה מנחם. זה מנחם כי אתה שומע על סיפורי הזוועות שילדים עברו שם, ילדים. ילדים, אלה לא לוחמים אפילו, זה ילדים שברחו בלי נשקים על חייהם. אז אתה שומע את כל הסיפורי זוועות, התעללויות, חטיפות, אונס, טבח, ירי בכל מקום בגוף, שחיטה, התעללות של, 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 של ברמת השואה, שהפרסומים והתמונות והסרטונים וכל הסיפורי גבורה והזוועות ייצאו עם הזמן, אתם תבינו את גודל השואה הזאת. אני חוזר ואומר, זה לא פחות משואה. למזלי, באמת, למזלי, כמה שאפשר להגיד, מפלי הייתה בזרועותיי, היא לא הורידה את העיניים ממני, היא עצמה את העיניים, כנראה שהיא נהרגה מכדור אחד ומהיר, היא לא סבלה, עד כמה שאפשר להגיד את זה. אמרתי לה כל הזמן שאני אוהב אותה, חיבקתי וליטפתי אותה עד הרגע האחרון.
כמה זמן הייתם ביחד? ספר לי קצת על הזוגיות שלכם, על האהבה שלכם. היינו בפועל חצי שנה. עברנו לגור ביחד לפני שבועיים. סיפור אהבה יפה. כבר שנתיים שאני מאוהב בדבר הזה. הצהרתי בפניה, היא נבהלה, לקחה כמה צעדים אחורה, ועם הזמן חזרנו להיות מאוהבים ובאמת לרצות לחיות את כל החיים אחד לצד השנייה. אהבה כמו בסרטים. מי שהכיר יודע, אין לי מה להגיד. פשוט כל יום קמים מחדש. ומודים לאלוהים על התקופה הכי יפה בחיינו. פשוט לא רוצים שזה ייגמר. גרמנו לאנשים שסביבנו לרצות להיות בזוגיות, לרווקים האולטימטיביים, גרמנו לרצות אהבה. פשוט היינו, לא יודע, הזוג האידיאלי, נקרא לזה. רועי, אני יודע שהרעיון הזה ככה קשה לך מאוד, הוא קשה לשמוע אותו, אני מתאר לעצמי שהוא קשה הרבה יותר לספר ולחזור לרגעים האלו. אני מאוד מאוד מעריך את זה שעשית את זה, וגם סיפרת על מפל, איזו ילדה מדהימה היא הייתה. אני לא יודע מה לאחל לך, אני רק, אתה יודע, לשלוח לך חיבוק וחיזוק. ולקוות שככה תתחיל בהתאוששות. תודה רועי, תודה רבה רבה על הרעיון הזה.